יוסי, תודה רבה לך על הסיפור הזה. תודה, יניר. ועכשיו, נעבור לעניין הזה. ניתוח לשינוי צבע העיניים. שמעתם על זה? אז הזמרת נסרין קדרי, היא הדמות המוכרת לנו, היא עברה את הניתוח הזה, שיצר לא מעט עניין ושיח בימים האחרונים כאן בישראל. את הניתוח אי אפשר עדיין לעשות בישראל, אלא רק בארצות הברית, $12,000, אם שאלתם את עצמכם. החלטנו לבדוק מה בדיוק כולל ההליך, מה הסיכונים ועד כמה הוא מומלץ, אפרופו נסרין. שלום לדוקטור לוינגר, מומחה לניתוח עיניים, שלום. שלום רב, מה שלומך? אני בסדר, תשמע, איך שאתה מביט בניתוחי העיניים האלה ושינויי הצבע, מה הדבר החשוב שאתה רוצה לומר לנו כשאנחנו מסתכלים על הניתוח הזה? יש התעניינות עצומה בקרב הציבור לשנות את הצבע. זה משחר נעורנו. התהליך הזה, שינוי צבע, תפס תאוצה בשנה, שנה וחצי האחרונים. אני מודע למה שקורה, התעניינתי, חקרתי את זה, ואנחנו כיום לא מבצעים טיפולים, שינוי צבע קוסמטי, רק רפואי. זה קיים כבר שנים רבות, משתמש באותו צבע בקרנית, לשנות צבע אצל אנשים שיש להם בעיות רפואיות, כמו חסר קשתית, שברות רם, או עין שנכבלה והיא לבנה וקוסמטית, היא נראית לא טוב. אז זה אנחנו עושים כאן, רפואי. כן, אז דוקטור לוינגר, אם באופן רפואי עושים את זה, זה לא סוג של גושפנקה לאנשים שרוצים לעשות את זה קוסמטי? נכון, זה בסדר כאילו. רפואי זה בא לעזור לאותו בן אדם שהוא מסתנוור מאור, חסר לו קשתית, או שמבחינת מראה, עין עיוורת שאתה רוצה לשפר את הצורה שלך. וזה מקובל כבר שנים רבות בכל העולם. לגבי שינוי צבע זה קונטרוברסיאלי, זה לא לגמרי חד משמעי. כן, והשאלה היא, איזה סיבוך זה יכול לגרום, השינוי הקוסמטי הזה? הדבר ראשון, זה פרוצדורה רפואית, שעורכת כחצי שעה, זה לא צ'יק צ'ק. זה חצי שעה, הרבה יותר מאשר הסרת משקפיים, למשל, בלייזר. זה מתחלק לשני שלבים. שלב ראשון, בדיקה יסודית, פיזיולוגית, שהקרנית מתאימה על הפרוצדורה. לא כל קרנית צריך עובי מסוים, בטופוגרף, בדיקה מאוד יסודית. ויחד עם זה, אני חושב שצריך לעשות, בנוסף לבדיקה הפיזיולוגית, נפשית, פסיכולוגית, לראות שהבן אדם מבחינה נפשית כשר וראוי. האנשים האלה שבאים ומשנים צבע, למחרת היום באים ואומרים, תשמע, אני לא אוהב את עצמי במראה, ואז מה עושים? זה בלתי הפיך אגב, דוקטור לוינגר? נקודה מאוד חשובה, זה בלתי הפיך. אפשר קצת לשנות ברגע ששמים את הצבע, אם לא שוטפים אותו ביום יומיים הראשונים, וגם אז נשאר קצת צבע, בלתי ניתן להוציא את זה. הבן אדם צריך להיות מוכן נפשית למהלך הזה, לשינוי הזה. יש אפשרות באפליקציה, בבדיקה לעשות אפליקציה שמחקה את הצבע, אבל זה לא מדויק. אתה מחכה, אבל זה לא לגמרי מדויק ולא לגמרי ברור לכל המטופלים. הם חושבים שמבינים, אחר כך אומרים, תשמע, אבל אני רוצה ככה, אבל זה too late, כי זה כבר בוצע. כן. אז כשמדברים על קוסמטיקה, זה לכל החיים. אני חייב לשאול אותך עוד שאלה אחת, דוקטור לוינגר, ממה שראיתי מהתמונות שרצות עכשיו על המסך כשאנחנו מדברים, זה לא נראה טבעי. זאת אומרת, צבע העיניים הוא מין כחול בהיר, מוזר כזה. נקודה מאוד חשובה. המטופל, מי שרוצה לעבור את הפרוצדורה, יש לו סטים של צבעים, יש סט של צבעים שהוא בוחר. כמובן, זה לא תמיד, צריך להתאים את הצבע לאור, את הברק של העין. זו בדיקה, זה הכנה, לכן אמרתי, הבדיקת התאמה, ההכנה לפני כן, היא הרבה יותר חשובה מאשר הפרוצדורה עצמה, שגם היא רפואית. משתמשים בלייזר שעושה חיתוך בתוך הקרנית, ובתוך החתך הזה אנחנו מחדירים את הצבע של הפנים, כמו בקעקועים, מחדירים את הצבע, וזה לא כמו צבע טבעי בעין, הקשתית בעין בצבעים שונים, זה חום, ירקרק, יש שילוב, זה בלתי ניתן לעשות שילוב, זה צבע אחיד, זה אותו צבע, לכן נראה לך קצת לא טבעי. נכון, זה מפתה מאוד, ויש אנשים שנראים מצוין, וראיתי הרבה אנשים שמאוד מתאים להם, מאוד מרוצים. יחד עם זה, אלה שמוגזבים ושמנסים לעשות נסיגה אחורה פנה, זה בהחלט בעיה רצינית. דוקטור לוינגר, אפשר להגיד שהארת את עינינו. תודה רבה לך על הדברים הללו. קחו את הזמן ואל תהיו ראשונים, חכו שיהיו עוד מחקרים. תודה רבה, בהצלחה לכולם.